סך הכל הנרות שאנחנו, מספר הנרות שאנחנו מדליקים בחנוכה 36 ועוד 8 נרות של השמש. אבל נרות המצווה הם סך הכל 36. כתוב בספר של אחד מגדולי הראשונים מבעלי התוספות, ספר שנקרא ספר הרוקח, אומר, וכך קיבלתי ש36 הנרות שאנחנו מדליקים זה כנגד 36 שעות שהאיר בעולם האור הגנוז לאחר שהקדוש ברוך הוא גנז אותו. כתוב בגמרא שאחרי שהקדוש ברוך הוא גנז את האור, ביום בריאת האדם הקדוש ברוך הוא יחזיר להאיר את האור הגנוז עוד 36 שעות. אומר בעל הרוקח, וקיבלתי, קיבלתי בספר הרוקח, הכוונה מליהו הנביא, שכל נר של חנוכה מאיר שעה אחת מאור הגנוז. פירוש הדבר שכשאנחנו מדיקים נרות של חנוכה, אנחנו זוכים על ידי האור של, האור הנרות להתחבר ולהרגיש בתוכנו את האור הגנוז. לכן היו צדיקים שכל החצי שעה של הדלקת נר חנוכה היו רק יושבים ומסתכלים על הנרות והיו מכוונים שמקבלים עכשיו השפעה מהאור הגנוז. השפעה מהאור הגנוז זה הערה רוחנית מאוד מאוד גבוהה שמעוררת בתוכנו את אהבת השם, את האמונה בקדוש ברוך הוא ואת הרצון שלנו לקבל את המלכות שלו. וזו הכוונה שלנו, שאנחנו מסתכלים על הנרות ויש עניין, כל אחד לפי יכולתו, אפילו מספר דקות, כל אחד מהכמה שהוא יכול, להסתכל על האור של נרות חנוכה ולכוון, שזהו האור הגנוז, ועל ידי זה אנחנו מקבלים אהבת השם, לקבל את להאיר בתוכנו את האמונה ולהתגעגע ולחפוץ שנזכה להיות צדיקים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.